כן. שאלת הקלון היא שאלת יורחק נתניהו מהחיים הפוליטיים, יכול לחזור לרשות ממשלה כן או לא. בעניין הזה אני שמעתי את עורך דין ציון אמיר אומר, אסור לו ללכת על דבר כזה. בוא נראה אם הוא עדיין מחזיק בדעה הזאת. המומחה למשפט ופלילים, עורך דין ציון אמיר, בוקר טוב. שלום, שלום, בוקר טוב. אני מדייק, אתה אומר אסור לנתניהו לחתום על עסקה שיש בה קלון שמרחיק אותו מהחיים הציבוריים? כן, אמרתי את זה, אבל צריך להבחין, צריך בכל זאת להבחין משהו. יש את נתניהו הפרטי ויש את נתניהו הציבורי, המנהיג של מחנה גדול, של מיליונים שתומכים בו, אז והיום ומחר כנראה. ואני דיברתי על נתניהו הציבורי. נתניהו הפרטי יכול להגיד, קלו כוחותיי, אני אינני יכול יותר לעבור את הזובור הבלתי נגמר הזה, אני ומשפחתי, ועינוי הדין הזה קילה את ממוני ואת כוחי, ואני רוצה לסיים את זה, וההיסטוריה תשפוט אם היה או לא היה קלון במעשה הרבה יותר מדויק מאשר פסק דין כזה או אחר. אז במישור הזה אני לא יכול להיכנס לשיקולים שלו. דיברתי על נתניהו, הציבור. מנהיג חשוב ולאומי, שאמר את מה שאמר, שתקף, את מי שתקף, שאמר לא היה כלום, שחזר ואמר שמדובר בהפיכה שלטונית, שחזר ואמר שמדובר בהפעלת האמצעים המשפטיים בצורה לא דמוקרטית כדי להחליף שלטון. אבל ציון, על מי אנחנו עובדים? הרי אם אני, אתה וזמרי והמאזינים נשב עכשיו בקפה ונדבר, אז כולם יודעים שהמערכת לא יכולה לזכות אותו זיכוי מוחלט בשלושה תיקים תפורים, כי אז זה אומר שאין אין מערכת משפט בישראל. אין, זה הכל בולשיט, זה הכל תפירה, באמת תפירה מעדדת, ולא תפירה אולי חלקית, כמו שראינו, כדי להזיז אותו בסעיף השוחד. אז איזה סיכוי יש לו? תראה, אני לא יודע איזה סיכוי יש לו. אני מסכים איתך שלהיכנס לבית משפט, אתה בקושי יודע איך אתה נכנס, אתה הרבה פחות מזה יודע איך אתה תצא משם. נתניהו, מתוך ההתבטאויות שלו והעמדה שלו ושל רבים אחרים, אין להם אמון בתוצאתו של משפט כזה או פסק דין כזה. אני עדיין אומר, כל אחד מאיתנו, למרות הכל, חייב לקום כל בוקר ולהגיד, אני חייב להאמין שהשופטים ימצאו את העוז, את האומץ, את התבונה, את היושרה, את ההגינות, את השכל הטוב והישר, לפסוק נכון ולהחליט נכון ולעבור את המוס מן התבן ולהוציא פסק דין אמיתי ושיבוא ויגיד, היה או לא היה שוחד, סיקור כזה נקרא או לא נקרא שוחד, האם התיקים האלה באו לעולם בתום לב או לא, האם הזיקה בין הפרקליטות או יועץ משפטי והדלפות. בסדר, ציון, אבל אתה יודע שזה לא עובד ככה, ואנחנו כבר שנים יודעים ששופטים הם לא מלאכים שיושבים במגדל למעלה ומנותקים מהכל. שופטים הם אנשים עם דעות פוליטיות, עם חיבה למערכת, עם רצון להגן עליה. אנחנו יודעים, אבל עזוב, זה כבר, זה לא משנה, אני רוצה לשאול... מה אתם אומרים? מה זה? יותם, אז מה אתה אומר שכדאי לוותר תמיד? לא יודע, קודם כל, אני לא יודע, אני אין לי תשובות, אבל אני רוצה לשאול אותך דבר אחר. אתה מומחה למשפט ולפלילים. כשאתה רואה את העסקה הזאת בהינתן שזה מה שנתון, אוקיי? שוחד יורד, 2000 מבוטל, מרמה והפרת, הפרת אמונים, מה זה מרמה והפרת אמונים? נשאר, כן. מהניתוח שלך, המשפטי, מי בעצם, מה שנקרא, מנצח. מנצח בעסקה הזאת? כי יש כאלה שאומרים, תראו, הם הורידו את השוחד 2 מיליארד שקל, יש כאלה שאתם אומרים, מה שאתם רוצים, זה עסקה, ככה עובדת עסקה. יותם, כן. נועה, יש כלל הלכתי שאומר, התפל כלל הלכתי ראייתי. יש פה הרבה היגיון, הרבה שכל טוב. אומרים, התפל שהולך אחר העיקר. זה תמיד צריך ללכת כך. העיקר היה פה שוחד. אלמלא השוחד, אני לא יודע אם כתבי האישום היו באים לעולם, נכון? יש להניח שהמוטיבציה להגיש את האישום לא הייתה קיימת או נעלמת במהלך השימוע. אז אם השוחד יורד, והוא יורד בשלב מאוד מוקדם של המשפט, אחרי מספר עדים, העדים המהותיים שהעידו אפילו מצומצם מאוד, אולי שני עדים, כן. מהותיים באופן מיוחד. הפרקליטות או היועץ המשפטי עושה סלטה לאחור, ומוריד את טענות השוחד לחלוטין ונשארים עם איזשהו כתב אישום רזה ואנורקסי, שהוא בהחלט התפל. אז
שואל אותי מה אני חושב על זה, המחשבה היא קשה מאוד לעיכול. אני לא הייתי הולך, לכן אני אמרתי, התבטאתי שנתניהו צריך באמת ובתמים, למרות הקושי ולמרות הרצון, לסיים את העניין, לחשוב שהוא חוב גדול לציבור גדול, למחנה גדול, שהוא זז, הוא זז. מישהו יגיד בצדק, אחרים יגידו לא בצדק. הוא חייב את החוב הזה שיכתב פסק דין, שיבואו שופטים. אבל עוד פעם, גישות, זה טענה במישור הלאומי, במישור הציבורי הכללי, במישור של מה זה מודל מדינה, איך היא צריכה להתנהל, האם התנהלה נכון או לא התנהלה נכון. אנחנו לא יכולים יחד עם זאת לבוא בטענות לאדם שאומר, רבותיי, אני גם בן אדם, יש לי גם אישה, יש לי ילדים, כולם... לא, זה לא מה שהוא אומר, זה לא מה שהוא אומר, אני אצג אותו שנייה אחת, זה לא מה שהוא אומר. הוא אומר, הנשרים האלה, עטו עליי כמעט בכל תחום, אפילו בתחום מימון ההגנה, שהוא צריך לממן הגנה כזאת, הוא ירד עליי, מנדלבית אישר לי בהתחלה את ההלוואה מהבן דוד, עכשיו הוא אומר לי לא, זאת אומרת לא תהיה לך הגנה, לא תוכל לממן גם את הטיעונים שלך מול המערכת המטורפת הזאת שנקראת מדינה, 600 חוקרים, 20 פרקליטים, מאות... לא, אז אני אומר... לא, אני אומר ש... מה המסקנה? אתה אומר לי... המסקנה היא שלי אין מה ללכת לקלפי. זאת המסקנה שלי. אם אתה יכול להגיד לי את זה, אין לי מה ללכת לקלפי. אז לא, אז אני לא מציע ככה נועם. אנחנו רוצים שתלך לקלפי. אנחנו לא אמורים להרים... זה מרגיש אינטרוונשן, ציון. אנחנו אמורים ללכת, אבל אמורים כן לעשות משהו אחד. ביום שהמחנה הזה יגיע בחזרה ויחזיק את ההגה, של השלטון במדינה. ציון, אין מחנה, עזוב, זה סיסמאות של פעם, אין מחנה הזה. אז מה, באמת, אני מתפלא עליכם. לא, זה לא עניין שאני רואה, שאני אומר לך, אין, אתה יודע, כל התפיסה של נתניהו יזוז, ואז מחנה הימין ירוץ זה לעבר זרועות של זה, יפשוט את כל מה שהיה קודם, ויחזור להיות גוש מאוחד של 60 ומשהו מנדטים, זו תפיסה קצת תמימה, שלא מתיישבת לי עם הדמות שאני מכיר של ציון אמיר. זאת לא הבעיה, המחנה הזה, הוא לא יכול לעשות את זה, כי נגד, אני סתם זורק עכשיו שמות, כן? נגד ליברמן, המערכת המשפטית תזהה, ופתאום תתחיל לחפור ולנבור ולהמציא. נגד גדעון סער, בוודאי ובוודאי הכי קל. נגד, מי עוד? נפתלי בנט, ובני גנץ. אני חושב שאין לי מערכת לקלפי בגלל מערכת המשפט בישראל, ואתה, אתה יודע, השאלה אחת לפני זה, אתה אומר, סעיף השוחד ירד בכזאת קלות, אז אני חי במאפיה, במדינה סיציליאנית. עכשיו אתה אומר לי, לא, אבל תלך לקלפי, כי בסוף הם נבחרי הציבור. אני לא מצליח להבין, זה לא מתיישב לי. זה לא בשמיים, לא בשמיים אפשר לשנות, חבל שנתניהו לא עשה, הוא לא יכול היה לעשות את זה בשנות שלטון ארוכות, של רפורמות חשובות ונדרשות במערכת המשפט. כן, אהרון ברק היה יושב ונותן לו לעשות רפורמות. לא, לא, חכו, עכשיו אני לוקח שנייה, אני חייב להקריא לך משהו, ציון. אוקיי, בוא, אתה חכם. תגיד לי מי אמר את המילים האלה, אוקיי? חבריי במחנה הימין, שיהיה לכם ברור. אם מערכת המשפט תצליח להפיל את נתניהו בגלל סיגרים וכתבות באתר וואלה, זאת תהיה מכה אנושה למחנה הלאומי כולו. מנהיג ימין שיבוא אחריו יהיה מסורס ומפוחד מהתקשורת וממערכת המשפט. מי אמר את זה? אני יודע, גדעון לוי? נפתלי בנט. נפתלי בנט, כן. נפתלי בנט. טוב, תשמע, אנחנו תמימי דעים שנפתלי בנט עבר שינוי עצום באישיותו. הוא מזכיר לי את הסרט עם ברד פיט שנולד בגיל 100. כן, בנג'מין באטן. שהוא נהיה תינוק. הוא עבר שינוי מטרמופוזה מופלאה. אז אני, בוא, הוא כבר לא דוגמה להישען עליה בשום דרך. אבל אני מסכים איתך, החברה הישראלית והפוליטיקה הישראלית חובת טלטלה והמשפטית וכל, תשמעו מה אומר, מה אומר אהרון ברק. זהו, אני רואה, זאת השאלה שלי לגבי, לא מה הוא אומר, אבל הפנייה לאהרון ברק, שאני מבין שנתניהו, אם זה נכון, אני לא יודע, כל כך הרבה ספינים עפים פה, אבל פנה לאהרון ברק, ואהרון ברק ישב על המדוכה. המליץ. הפנסיונר. פסק. לא, איך אתה רואה את זה? בכל זאת, אתה יודע, אתה עורך דין, ותיק, ראוי וידוע וזה. אני אגיד לך קודם איך אני רואה את זה? מרלון ברנדו היה משחק את אהרון ברק. תמשיך. טוב, אז הדימויים יפים, אבל בוא נשמור על כבודו של אהרון ברק, הוא היה נציב את משפט העליון, ובוא נגיד כמה הערות בעניין הזה.
א', אהרון ברק נתפס בעיני מחנה גדול בצד השני, אני לא יודע מחנה גדול, כגורו, הוא ממש גורו שלהם, ולכן המעורבות הוא הרב עובדיה של החילוניים ושל התפיסות, יש כאלה שגידו פוסט מודרניסטיות וכיוצא באלה, השקפות של הציבור הנאור, כך הוא קרא לו, בפסקי הדין שלו, וכאשר יוצאים לדרך כדי להכשיר עסקת טיעון כזאת, אנחנו כולנו יודעים שיום אחרי זה, באותו בוקר, תוגשנה עתירות לבגץ. בגץ יצטרך לאשר או לא לאשר עסקת טיעון כזאת. אז כבר הולכים לפיקסר, מההתחלה אתה אומר. אז הולכים לפיקסר והולכים לגורו, והוא צריך לאשר את זה. ולכן לא פלא שהוא אמר שנתניהו, אחד הנימוקים, מדוע צריך לסיים תהליך הזה, משום שהוא מגדולי המגנים כן. של מערכת המשפט. כך במו פיו, אני לא שמעתי, אבל כן. כך פורסם, ואלה הכותרות. ואתה יודע מה? במובנים מסוימים, הוא צודק לחלוטין במה שהוא אמר. נתניהו היה ממלכתי כל חייו, בכל עניין ודבר. מאז שהוגשו המשפטים האלה, המדינה התהפכה, השתגעה, סדרי עולם, סדרי בראשית, ויכול להיות שדווקא אני רואה במעורבות שלו, משהו של להכניס, ומטעמיו הוא, אני לא בטוח שהנימוקים שלו וטעמיו הם הטעמים שלי או שלך. יכול להיות שהוא בא משיקולים אחרים לגמרי. כן, אנחנו רואים לפי עונש הקלון שהקלון מנוסח. הוא קצת חשוב. הוא מנוסח גם מבחינת הטיימינג על השנים האלה שהוא יצטרך בדיוק על מתי יכולות להיות בחירות והעם חס וחלילה יבחר שוב בין... תראה, נועם. עזוב, זה פוליטי. נועם, ביותם, תחשבו על זה שאם כולם רוצים לגמור את זה, אז אהרון ברק הוא הסולם. נתן את הסולם לרדת מהעץ הגבוה. מי זה כולם? אתה יודע, לא כולם רוצים לגמור את זה. כולם זה שני הצדדים. בצדדים במשפט, כן. בצדדים במשפט. ציון, אנחנו ממש עוד שנייה חייבים לסיים. אני חייב לשאול אותך, אתה עורך דין, היית בהרבה תיק. בסוף מגיעה אליך, בוא תנסה להיות... מגיעה אליך העסקה הזאת, אוקיי? עכשיו, אתה מייצג את נתניהו, אתה בן צור, בטח אתה מכיר אותו גם טוב. לוקח או לא לוקח? שאלה קשה. אני מתפתה לומר שהייתי לוקח. לא, דעתי הוא כעורך דין. הוא ענה לי כעורך דין. סתם. לא, שאלת אותי בתור עורך דין שלו. אתה לקחת לי את הכובע האחר. נכון. תחזיר לי את הכובע האחר. ציון, זה שאתה עונה לי ככה כעורך דין, תאמין לי, נתת תשובות יפות ברעיון הזה, אבל זו התשובה שמסדרת לי הכל. יותם זימרי מפרגן לתשובות של ציון אמיר, לאן הגענו? סתם. כאילו ויקום המלפפון. מי אני בכלל? בסדר. יאללה, ציון אמיר, עורך הדין ציון אמיר, מוכן למשפט ומפלילים. תודה. ניפגש בתיק הבא של מנהיג ימין. ונלך להצביע. כן, בטח. ברור. רגע, יש סיכוי שנצביע לציון אמיר? ואתם תחליטו. הופה. אוקיי. תודה רבה, להתראות. בבקשה, יום טוב. ביי. טוב, נצא להפסקה.